שלום וברוכים הבאים למהדורת הבחירות שלנו. אנחנו כאן כדי לבחון את הזירה החשובה של מערכת הבחירות, האינטרנט. מחזור. נפתח במלך האינטרנט. העיתונאי החוקר עומרי חיון קיבל לאחרונה אגב הצעה להחליף את אילנה דיין בעובדה, אבל בחר לבסוף להצטרף למקום הרביעי ברשימת עלי ירוק לכנסת. בכנס המפלגה האחרון הוא החליט להדגים את חוק הלאום הלכה למעשה. קנאביס שכולנו בעד וכולנו רוצים שיפסיקו לעצור כאן אנשים, ואם זה לא מפורסמים אז זה אזרחים, ואם זה לא אזרחים אז זה ערבים או אתיופים. אני החוליה החלשה והממוחזרת. כעת טיזר קטן לפינתנו שיחה צפופה מאוד, ובפרק הראשון נפתלי בנט. כי השפע לטאיסט גדול נפתלי. אבל רגע, צחוק בצד. נגיד השר בנט וסתיו שפיר עומדת מולך, נגיד בתור הכלב הזה כאן, מה היית רוצה לומר לה? כמו בכל מערכת בחירות, גם באחרונה בוז'י דורש עימות, ובצדק. שהרי אין כמו לשקם את תדמית אני מעט בתול, חסרים לי הורמונים, יש לך טסטוסטרון להלוות לי לסופש, שיש לך מאשר בללכת מכות עם הבוס של הכלא. החלטנו לעזור לבוז' במאמציו. אז בוז', דבר ראשון, פנה אליו, תפיל את זה עליו, בום, כמו פצצה. אז מה ביבי? למה אתה לא רוצה לבוא איתי לאימות? מה זה, יצחק? מה זה? תנגב פה קצת, נשפחה לך קריזמה. דילן הזמין את ברנדה לפרום ביותר תקיפות מזה. תגיד לו משהו מאיים. מה, אתה מפחד ממני? איזה חמוד אתה בוז'י, תסתכל. זה היה יותר אמיני מאמין. טוב, תגיד לו בפנים מה אתה רוצה. תראה, אני רוצה רק לדבר. ארמומי, אהבתי את זה יפה. עכשיו תהיה החלטי, פשוט תודיע לו. אני מזמין אותך לאימות. תגיד מקום, תגיד שעה. ביבי, איך אתה ביולי? לא, בוז'י, איך ניתן לך את הכפתור האדום? איך? צ'אנס אחרון, זה... תגיד לו שיש לך גב. עם ישראל מחכה. טוב, כנראה שאימות לא נראה פה בחודשים הקרובים, וגם לא מהפך. חייבים להפסיק את זה. וכעת לפינה הקומית של התוכנית, הסרטונים של יש עתיד. קלטתי אותה. איך את גם עושה יותר ממני? וגם עושה ממני יותר. משהו שמחפיץ גברים. מחזור. אז התוכנית הראשונה שלנו הגיעה לסיומה. נו בוז'י, איך הייתי? זה לא מצחיק. מה לא מצחיק? מה, עכשיו מולי אתה קשוח? זה לא מצחיק. זה באמת לא מצחיק. נכשלת.